שלום כולם, מה שלומכם? כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית לשישי לראשון 2016. היום הערך בקשת בשישית למרקורי, זה יום טוב לתקשורת באופן כללי, זה יום טוב להביע את מה שאנחנו חושבים ולקחת פרויקטים כתובים קדימה גם כן. יש היום מרובה לנפטון בשמיים, עושה אותנו טיפה יותר רגישים, עושה אותנו יותר פגיעים, אנחנו יכולים להיפגע בקלות וצריך לשים לב לזה. אבל הלילה הזה יכול להיות מאוד נעים עם צמידות לוונוס, שבאמת מביאה איתה את המרכיבים שלה, של אהבה, יופי, אסתטיקה, אוכל, שתייה, חברויות וסיפוק. אז הערב הזה הוא ערב מאוד טוב ליהנות בו. אבל הצהריים הן קצת רגישות והבוקר הוא בסדר גמור. מה שכן, חשוב מאוד שתזכרו, השמש צמודה היום לפלוטו, אותו היבט טרנספורמטיבי שדיברנו עליו, שינויים בעולם, שינויים בתוכנו, שינויים בחברה שלנו ומסביבנו, הם שניהם מרובעים גם לאורנוס, מה שעושה את הדברים הרבה יותר פתאומיים ומהירים ולא צפויים. אנחנו צריכים להיות מוכנים לשינוי, לחבק את ההרפתקה ולא לבכות על חייו שנשפך, אלא פשוט ללמוד מדברים ולהמשיך הלאה. אבל בהחלט היום האספקט הזה יכול לגרום לנו לפחות סבלנות מהרגיל ויותר... אנחנו צריכים להיזהר מחיכוכים, מריבים, ופשוט לא לעשות שטויות שאחר כך אנחנו נצטער עליהן. אז באמת, היום השינויים האלה שנמצאים בסביבה שלנו ובאנו יכולים להגיע לסי, בוא נעשה שהם יהיו חיוביים, בוא נעשה שהם יהיו לנו טובים להמשך הדרך, ולא דברים שנצטרך לזחול מהם החוץ אחר כך, עם הלשון בחוץ. תזכרו, זה זמן של למידה מאוד מאוד חשוב עם אותו יופיטר שעוד שנייה נכנס לנסיגה על ראש הדרקון, אנחנו לומדים מכל מה שאנחנו עושים, שואלים את עצמנו וחושבים עכשיו. תיקחו את הזמן הזה כזמן חשוב גם לתובנות פנימיות, ואם יש לכם זמן לעצור היום ולעשות קצת הודעה ולעשות קצת התמרכזות ולחשוב איך אתם רוצים לקחת את החיים שלכם קדימה, עם הכניסה של מרקורי לרטרו, חשיבה מחדש על החיים, חשיבה מחדש על המטרות שלנו, חשיבה מחדש על הרעיונות שלנו. תודה שהקשבתם, שיהיה יום חיובי, אנחנו נתראה מחר, להתראות.